שלום, ברוכים הבאים, שוב יוסי, מה שלומכם? יופי. זה המשחק השלישי בין Like a Bad Guy לפורסטר, המשחק כרגע הוא ב-1-1, זה מהסיבוב הראשון של ה-SC2 Open, שהתקיים, המשחק הזה התקיים בחמישי או שישי, משהו כזה. בכל מקרה, שידרתי אותו בסטרים, ולצערי הקובץ שלו נפגע, ולא רציתי להשאיר אתכם במתח, כי אני חמוד כזה. אז הנה הוא, פורסטר הפרוטוס, לייקבל גאי הזרג, קסננג הקוורן, מפה משוחקת מאוד, כמו שאני אומר בדרך כלל, פרופ סקאוט פה ישר אחרי הפיילון ב-9-10, יש כאן אקספנשן שקשה להגן עליה יחסית, היא פתוחה, יש כאן כניסה אחורית, Taste the Secret Hallway, אבנים, שני כניסות פה גדולות עם חור באמצע, חור ענק באמצע. זלנגה טאוורס מאוד חשובים. ובואו נראה את הבילד של הזרק שלנו, נראה אם הוא הולך על Hedge First או על Pool First. ברוב הסיכויים בגלל שזה טורניר, הוא הולך על הבנייה הפתוחה יותר, שזה Pool First, וכן, אנחנו רואים שהוא שם את הגז ב-14, ועוד מעט יוריד את הפול שלו גם כן, בשביל להוציא זרינג מהר. ואז להתקיף, לא להתקיף, יותר נכון להשיג מפ קונטרול ולא לפחד. הוא, שימו לב שהוא בנה דרון חזרה ל-14, ראיתי שהרבה עושים את זה, זה יוצא מתואם עם הגז, שיהיה 100, זה נחמד. אוברלורד של פורסטר מתקדם מאוד קדימה, אפילו קצת יותר מדי, או יש לנו פה מוב יפה של לייקבל גאי, הוא חוסם את המיקום של הסייברנטיק סקור, כך שזרינגם יוכלו לשמש תפקיד מלחיץ יותר אם לא יהיה פה וולוף כמו שצריך. תכלס פורסטר יכול פשוט לבנות את הסייברנטיק שלו, אבל הדרון הזה ימות. לא, הוא מצליח לשים את הסייברנטיק סקור והדרון הזה גם ימות אוטוטו. כן, הנה השפלחץ שלו פה, וזה נחמד מאוד. מה שהתחלתי להגיד, הוא יכול לשים את הסייברנטיק סקור פה מאחורה ואחרי זה לשים פה גייטווי די מהר, אני חושב שהוא היה יכול להחזיק עם זה יפה מאוד. הפרופ הזה מנסה להרוס את הספונינג פול, עושה עבודה לא רעה, הוריד אותה לכמעט רבע, וויתר, אני יכול להבין אותו. כמו שאתם רואים, הזרג קרה 100 וקצת מינרלים, וחוקר את הספיד. עוד מעט נראה את השינויים בבילדים. אני אציין את הספונסרים, אני חושב ששכחתי בהתחלה, טיפה לאג. HW Zone, CRG. שהם היובנים של גיינוורד, שהם עושים כרטיסי מסך טובים מאוד. יש לנו פה 6 זרינגים בדרך אגב, והזרגלינג שכמובן מארגנים את הכל וגם נחמדים, וזה יופי. יש לנו את הוורפ גייט בדרך, וורפ גייט ריסרצ' וסטוקר אחד. די הרבה זרגלינגים בדרך, 8. אני לא רואה איזה נזק הוא ינסה לעשות עם זה, אבל בואו נראה. מתקיף פה קצת את הגייטווי, יכול להוריד לו אולי קצת חיים עם הזמן, אבל לא, הנה הסטוקר פה שידחה אותם אחורה, עוד מעט, הוא אמור לדחות אותם אחורה. סתם זרגים נשרפים פה, אולי הוא מנסה להחיץ את הפרוטוס, כן, זהו, חזר אחורה. אוברלורד עם פרוסים די יפה, אוברלורד אחד כאן שיוכל להיכנס לבסיס עוד מעט, ואקספנשן שהוא הוריד בטח ב-22. שזה סטנדרטי, קווין פה, שנייה כבר בדרך, יפה מאוד. מה עם פרוטוס? מוריד גייטווי שני ושלישי, כנראה ילך על פרי גייט אקספנד, אם אני זוכר נכון הוא עושה את זה גם בשני המשחקים הראשונים, זה בלתי יציב, אז זה טוב מאוד. אם אתם פרוטוסים חדשים, מאוד ממליץ לכם לחפש באינטרנט בילד אורדרים ולעשות את זה, זה אחלה של דבר, באמת שאחרי שעשו את הנרף לוורפ גייט, שהריסרצ' עולה 20 שניות יותר, זה הבילד הכי יציב, ורואים פור גייט הרבה פחות, הנה הגייט וזוב עוד שני הפכו לוורפ גייטס, האקספנשן של הזר גלה, ואנחנו נראה אם הוא הולך על הבילד הדי סטנדרטי נגד פרוטוס, שהוא רואוץ' היידרה, ואז קוראפטורים בשביל, סליחה, במידה ויש קולוסוסים, שהם טובים מאוד נגדם. נשים את הפרודקשן טאב אחרי שעה. מצטער. ויש לנו 3 גייטווייז, 3 סנטריז, בערך 6 פורספילדים פה, וכמה סטוקרים וזלות, הוא עוד מעט יצא החוצה וכבר ירים את האקספנשן שלו, יש לנו פה ספיינקולר על הזרג, מפחד כנראה קצת מלחץ בזמן הקרוב, הוא צריך להעביר כבר דרונים,
מניח שהוא יעשה את זה מאוד בקרוב, והוא מוריד את הרוץ' וורן, כנראה ילך באמת על הביל הזה, ויש לנו גם את הלר בדרך, כבר חצי דרך. ויש לו פה ארבע חבר'ה על הגז, שימו לב שזה לא קורה, אתם לא רוויחים מזה כלום. אז שימו לב. וכן, יש לנו פה פיילון, האקספנשן תעלה עוד שנייה, ואחרי זה הוא כנראה יוריד פה את ה... איך קוראים לזה? Robotics Facility, כמו שהוא עשה עד עכשיו. כנראה בילד שמאוד נוח לו איתו, וזה נחמד מאוד. יש לנו שלושה קווינס כבר, אחת שתהיה כנראה משקית גריפ, שזה נחמד מאוד. וכן, הנה ה-Robotics Facility. עכשיו, בואו נראה אינקאם. הפרוטוס כמעט השווה את הזרג, הזרג מרוויח טיפה יותר כרגע. כנראה כי קק יש לו את השני אקספנשנים, יש לו עדיין גז אחד, אני רוצה לחשוב כבר לקחת את הבאים, עוד מעט הוא יתחיל לבנות יחידות של עוד גז, היה צריך כבר לבנות גז. עכשיו, בסיטואציה הזאת כזרג, הבעיה, תכלס, היא הסנטריז האלה. יש להם המון פורספילדים שעושים אותם טוב. הם מאוד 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 חזקים, מאוד קשה להתמודד איתם, וגם אם יש לך מסה מאוד גדולה, AI של היחידות שלך מתחיל להתבלגן, בקיצור, אתם מכירים את זה אם אתם משחקים זרג או טרן, ואתם נגד פרוטוס. הזרג שלנו כבר חושב על בסיס שלישי, הורס את האבנים האלה לאט לאט. בינתיים הפרוטוס צובר עוד יחידות, בונה אובזרבר ראשון, בטח עוד מעט יוריד את הרובוטיקס ביי שלו והתחיל להוציא קולוסוסים, כי הם טובים נגד הכל כמעט. חוץ מאוויר, אבל מישהו פעם הציע לשבור להם את הרגליים האחוריות, אז הם יראו לייזרים לאוויר. אם אני לא זוכר נכון מי זה, לא זוכר מי זה, אבל לא נורא. אם זה אתה, תגיד לי. טוב, בפרודקשן יש לו ספיד לאוברלורדים, חשוב מאוד, דרך מאוד טובה להשיג סקאוטינג על כל המפה. זרם שנכנס פה ובודק מה קורה, יש כאן 5 סנטריז, דרך 48 מיליון פורס פילדים. זה מספר מדויק, והפרוטוס כרגע לא, עוד לא חושב על כל האוסוסים. לקח פה את שני הגז, בואו נסתכל על הרווסטרים, הזרג מוביל, יפה מאוד, צריך לקחת כבר את הגז הזה שלישי והרביעי לדעתי, בונה 8 רואוצ'ים, האבנים נפלו כאן, הוא עוד שנייה ירים את השלישי שלו. הבעיה כזרג זה לעשות את האיזון בין עובדים ל... סליחה, בין עובדים ליחידות תוקפות, אתם יודעים, כי הזרג הרי עובד עם לרווה, זה משהו בעייתי. כמו שאתם רואים, likeable guy לא רואה התקפה בדרך דווקא, אבל הוא כן צריך לדאוג לצבא שלו. יש לנו כאן אימורטל בדרך ועוד 3 gateways. יש לנו כבר בנק קטן לשני השחקנים, אוברלורדים מפוזרים יפה על המפה, ובואו נסתכל שנייה שוב על האינקאם, dead even, 45-45, הפרוטוס קורא יותר גז, אז זה עוד מעט יתחיל לחיות מהארבע נקודות שלו, וספרד מאוד יפה של אוברלורדים על המפה, אבל הפרוטוס שלנו מתחיל להתקדם, יש לו כאן המון פורס פילדים, אין לזרג יותר מדי כוחות להתמודד עם זה, יהיו לו עוד הרבה רואוצ'ים, אבל... יהיה מאוד קשה עם פורס וידים אם הוא ייכנס כאן לצ'וק, ואני מניח שזה מה שהפרוטוס שלנו יעשה. יש לו גם כאן, איך קוראים לו, אימורטל, שיעשה המון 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 נזק לרואוצ'ים האלה, ואנחנו נראה איך לקרב הזה נכנס. הזרג מנסה לעשות סיראונד בשני הצדדים, רעיון יפה מאוד, אבל הפרוטוס חוסם, לא חוסם כרגע, הנה, פורס וידים לא רעים, מבלבלים מאוד הרואוצ'ים האלה, הרואוצ'ים מקדימה עושים נזק, אבל גם לא כזה גבוה. גרדיאן שילד עולים פה על הכל, והרואוצ'ים האלה נופלים לאט לאט, אך ורק בגלל הפורס פילדים האלה והבלבול ב-AI, ונראה שהפרוטוס ייקח את הקרב הזה. הזרג מייצר בפאניקה עוד 6 זרלינגים, אין לו כסף יותר מדי, יש פה די הרבה זרלינגים, אבל עדיין יש עוד פורס פילדים. הוא מוציא את הדרומנים שלו בשביל לעשות סיראונד, עושה סיראונד נחמד, אבל הפורס פילדים האלה ימנעו אותו עד הסוף, ולאט לאט הכוחות שלו יאבדו. ופורסטר ייקח את הסדרה הזאת, יהיה לנו כאן ג'י-ג'י בדקה הקרובה. פורסטר הולך על בנייה יציבה, גם הזרג שלנו, אבל התזמון אקספנשן היה קצת מאוחר, הוא יכל לקחת אותו יותר מוקדם, אם היה לוקח אותו יותר מוקדם, אולי היה לו סיכוי יותר טוב. יש פה עוד כמה רואוצ'ים שייצאו, אבל רגע, אולי הוא מפיל את כל הסנטריז, אבל לא, יש כאן אימורטל עם קיל אחד,
והנה הג'י-ג'י והגוד לק לפורסטר בשלבים הבאים של הטורניר. מקווה שנהנתם. 2-1 לפורסטר. אני שוב אציין, הספונסרים שלנו הם HW Zone, CRG שהם מבואנים של גיינוורד, וזרלינג שהם חמודים מאוד, והם עזרו לארגן הכל. אז תודה לכולכם, מקווה שאתם נהנים, נשמח לפידבק בכל מיני מקומות, תודה, להתראות.